טרמינל, שיר כאב, תקווה. כתבתי עוד שירים שיש בהם עניין של מלחמה, איפה שנקלעתי או איפה טוב, זה דווקא בשביל להתרחק מהמלחמה. אני קורא ספר של ארנסט המינגווי, ושמתאר את מלחמת העולם השנייה, אבל זה נראה כמו איזשהו סרט הוליוודי רחוק, שתענוג להיות כאילו, מי היה נותן אותי, נאמר עכשיו, בהוואנה, באיזה בר, במקום פה בעמדה הזאת, מסתכל אם נכנס או לא נכנס איזשהו מסתנן או משהו. הנימוקים הכי טובים זה העניין המשפחתי, שרציתי לאחד קצת את המשפחה יותר, ולא הייתי רוצה להיכנס לזה פה, זאת אומרת, להסביר לכל כוחותינו הצופים בנו עכשיו מה בדיוק הבעיות בין השירותים והמקלחת, אבל יש איזה עניין שהמשפחה על ידי זה שנמצא בעיר, ואולי אפילו בניו יורק, עוד היה יכול להיות יותר טוב בשביל המשפחה, אבל זה לא כאילו נימוק שהייתי מדבר עליו, רק מזכיר אותו כגורם, אבל לא... למעשה, אחרי המזכירות עבדתי בזמרה ובכתיבה כאילו שזה ענף של הקיבוץ, ולא עשיתי שום דבר חוץ מאשר קצת לכתוב ובעיקר להופיע. ככה שהקיבוץ דווקא מבחינתי, כנגיד מישהו שמנסה להתבטא, הוא דווקא לא עמד בדרכי, להפך. נתן לי את מלוא האפשרויות. כי אני לא חוזר בתשובה, אני לא הנחתי תפילין, לא קיימתי מצוות, לא האמנתי באלוהים, לא שמרתי שבת, אכלתי טרף, עברתי כמעט על כל מצווה, למעט אלה שבין אדם לחברו, שנגיד הקיבוץ עומד מאחוריהם, וזה החינוך שלי. ככה שלמעשה באתי ממקום אחד והלכתי, או בכל אופן אני מתקרב למקום אחר. חוזר בתשובה בעיניי זה שהניח תפילין, האמין באלוהים, קיים את המצוות, עזב את זה וחזר לזה. אני מאמין שזו האמת לאמיתה, שבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כל מה שמתגלגל מזה. לא צריך למהר בעניין הזה לדעתי. אני בינתיים מתאמן על שמירת שבת, וזה ייקח לי הרבה זמן עד שאני אגיע לאיזשהו רמה שאפשר יהיה ללכת הלאה לאיזושהי מצווה נוספת, אני יודע. כשר מפוקפק, או יותר נכון טרף מובהק, ומנסים להחביא את זה בעיתון או במשהו. שירז בת 19, משרתת בצבא עכשיו. שחר בן 18, עושה עכשיו בחינות בגרות. אהוד בן 11, כיתה ה', בית ספר א' ד' גורדון. גם שמתי לב דרך אגב שהשבת בתל אביב שוהה פחות זמן מה שבירושלים למשל. אז אבא שלי הסביר לי שזה פשוט משום שירושלים יותר גבוהה, והשבת נמדדת לפי זריחת השמש ושקיעתה. וככל שיותר גבוה, השקיעה, האור נמשך יותר זמן, או רואים אותו יותר. כלומר, בזכות הקטעים שאני קורא במקרא, עכשיו גם קצת במשנה, זה סגנונות, זה צירופי מילים, זה דברים שמתארים מציאות, עם פתרונות שלא הייתי מעלה על דעתי, למשל, מהשפה המדוברת, נגיד ברחוב, שפת העיתונים, הטלוויזיה, או הספרות אפילו. ככה שככל שאתה קורא ואתה פותח את עצמך, אתה מבין, אז אתה מושפע, אתה סופג את זה. זה נהפך לחלק מהמטבעות שאתה משתמש בהן. לגמרי במקרה. אני רוצה לפגוש אותה, פתאום במקרה, אחרי שכבר אשכח אותה כליל. אני רוצה שזה יהיה לגמרי במקרה, ילדה קטנה אהבתי בגליל. עומד אצל חלון רבה, בתור חייל מה כבר יכולנו להספיק. משקפת בזגוגית פתאום הולכת וקרבה, בתור חייל אני ידעתי להצחיק.
מדרגות נאות באיזה כלבו ענק, צרוד מתוק היה גלגול צחוקה. אני יורד והיא עולה אליי, אנחנו רק והגליל כמו איזה ארץ רחוקה. שוכב לי על החוף ביום חם ומתנמם, ילדה עם סומק לחי חן גומו, צל קריר זוחל אליי על מצחי המדמדם, עוד ירוק חרדו עיניה החומות. אוטובוס דחוס מלא ערב רב, נתחיל להיוודע, ייקחו אותך, ומי זו הנלחצת אליי גב אל גב, ורק צלקת תישאר ממך. פתאום התחיל הקיץ רגעים למנות, ואז כבר באו המשאיות. היא לא באה לנשיקה כמו יתר הבנות, גם תור לכרטיסים יכול להיות. לא משנה מקום, גם זמן לא משנה, ילדה קטנה אהבתי בגליל, ואני הולך לפגוש אותה לגמרי במקרה, אחרי שכבר אשכב אותה כליל. היא לא באה לנשיקה כמו יתר הבנות, גם פה